יאללה. הנה ארז מעלה איזה חתיכה. אני יכול להשיל בינתיים? תשאיר, רק אל תשתים לי על הדג. לא יודע מה זה, הוא לא מגיע את הראש אפילו. בינתיים להשתים. מה אתה אומר? חתיכה זאת. עולה? מה? עולה בקטנה. בטח לוקוס, לא? הוא לא רץ אבל הרבה. בהתחלה נשאר על הרצפה, ראית? הלוקוס בטח נכנס לסלע. לא, הוא לא רצה להרים את הראש. מה, לפני כמה זמן? לפני חודשיים אני פה מלחמה, שובב לי סביב סלעים וזה. רבע שעה, אתה זוכר? אתה סוגר לו קצת את הקלאץ' או שאתה... לא, אני על אותו קלאץ'. הוא משהו בשיתוק. טוב, הוא כבר פה, אבי. יאללה, אחר. אולי לוקוס לבן. הנה, הוא לבן. הנה, רגע, תן לי לצלם, תן לי. איזה יופי, יאללה. אתה לא מצפת. לא ככה, למטה. זה שזה נקטע. נכנס לבעיה. נכניס בפה, רגע. הופה. יאללה, 1-0. 1-0. אני לא יכול לחייך עם הזה. רגע, אבי, התעייפת, ארז? כן, התעייפת.